השם שלי זה אודליה לוי, מכפר סירקין. אבל השם הזה הוא רק מלפני 8 שנים. עד לפני 8 שנים קראו לי סימה לוי, ואני מאוד מתרגשת. אני ממש מתרגשת. לימדתי קרוב ל-18 שנה בבית ספר פיקה בפתח תקווה. אני מורה למדעים. לאורך כל החיים שלי, עד גיל בערך 50, הייתי חיה חיים חילוניים לחלוטין. חייתי חיים מאוד נהנתנים, למדתי משחק, שיחקתי בסרטים, פרסומות, בקליפים. אהבתי מאוד את החיים. הייתי רחוקה מכל מה שקשור ליהדות. אמנם האמנתי בלב, אבל זה היה רק בלב ובזה נגמר הסיפור. בסביבות גיל 40, עברתי איזשהו ניתוח נשי להוצאת ציסטה מהשחלה. יום שישי בצהריים שחררו אותי הביתה מבית החולים, והרופא נשים שניתח אותי אמר שאם אני מרגישה לא טוב שאני אתקשר אליו. ביום שבת הזה בעלי יצא לטיול במדבר עם הבן שלי האמצעי. היינו מאוד מאוד ככה בעניין של טיולים בשבתות. הבן שלי הגדול והבת שלי הקטנה נשארו בבית. באותה שבת, 12 בצהריים, אני שוכבת במיטה, רואה טלוויזיה, ואז פתאום יש לי ידיעה מאוד מאוד ברורה, אני מרגישה שאני הולכת למות, שזהו. וההרגשה הייתה מאוד מאוד חזקה, ויחד עם זאת הרגשתי מאוד מאוד חלש. קשרתי לרופא שניתח אותי ותיארתי לו את מה שאני מרגישה, שאני מרגישה שאני הולכת למות. הוא אמר לי, מיד תתקשרי לשירות רפואה פרטי ותזמיני רופא, איך שרופא יגיע, תתקשרי אליי, אני אדבר איתו ואסביר לו מה עשיתי לך בניתוח. תוך 10 דקות הגיע הרופא ונתתי להם לדבר, ויצא בעצם שהרופא שלי מדבר איתו והרופא הזה לא מבין שום דבר. הרופא הרוסי היה בטוח שיש לי התקף לב ונתן לי כדור ששמים מתחת ללשון, כדור קורדיל שמרחיב כלי דם. באותו רגע שנתן לי את הכדור איבדתי את ההכרה והתעלפתי, והוא תוך כדי זה בטלפון אומר לרופא נשים שלי, היא התעלפה ואיבדה את ההכרה. אז הרופא אומר לו, תזמין מיד אמבולנס. הגיע אמבולנס יום שבת בצהריים, אני גרה במושב שמאוד שקט, אז סירנות של אמבולנס שנכנס אליי הביתה, ואז הילדים שלי הבינו שקרה משהו בבית. אני זוכרת שבעצם אני מעולפת והפרמדיקים הגיעו. הם צועקים להזמין מהר אמבולנס טיפול נמרץ, צריך פה ציוד החייאה. הדבר המדהים שאני מרגישה את הרגשות של כל מי שהיה בחדר, ואז אני מרגישה שאני עולה ועולה ועולה לקצה החדר, ממש לתקרה. אני במין איזשהו שקט פנימי כזה ושלווה כזאת, ואז פתאום מגיע אליי אור. אור שאני נמשכת אליו כמו מגנט, אור שאני רוצה, רק רוצה להיכנס לתוך האור הזה. ואז אני פתאום שמעת בת קול, טרם זמנך. והרגשתי שאני לא רוצה לחזור. מחזירים אותי בכוח ואין לי אפשרות להתנגד, שזה כאילו הוחלט. ואז אני זוכרת שבבת אחת נכנסתי דרך הנחיריים שלי, וההרגשה הייתה כמו של הגוף שסגור בתוך חליפת צלילה כזאת שלוחצת אותי. והפעם הבאה שאני זוכרת זה שהיו לי תפיחות על הפנים, והחיות באמבולנס קוראים לי, סימה, סימה, תתעוררי, סימה, תפתחי עיניים. פניתי לבית החולים, שם עברתי ניתוח, ואחרי פרק זמן מסוים השתחררתי. כעבור פרק זמן מסוים, התחלתי להרגיש שיש לי כוחות. הייתי רואה אנשים והייתי יכולה להגיד עליהם דברים שלא הבנתי מאיפה יש לי את הידיעות האלה, אבל הייתי אומרת דברים כמו למשל, הייתי אצל ספר נשים שלי ואני רואה את אשתו, אבל לא ידעתי שזאת אשתו, ואני אומרת לזאת שחופפת לי את הראש, את יודעת שהיא בהיריון ויש לה תאומים ויש לה בן ובת? אז היא אומרת לי, זה לא נורמלי מה שאת אומרת עכשיו, זאת אשתו של הספר והיא בטיפולים, היא מנסה כבר שנים להיכנס להיריון, אז תזרי לו להגיד את זה כי זה יפגע בה מאוד. ובאמת אחרי פרק זמן של כמה חודשים מתקשר אליי הספר הנשים ומספר לי שאשתו בהיריון ויש להם תאומים וזה בן ובת, ועוד כל מיני כאלה אנשים שהייתי רואה אותם והייתי אומרת להם, מה אתה מתלבט, למכור את הדירה? והוא אומר לי, איך את יודעת שאני בכלל רוצה למכור את הדירה? אמרתי לו, לא יודעת, אני יודעת. ואז אמרתי, וואי, יש פה איזה קטע, אני אעשה מזה עסק.
אז בבוקר הייתי מלמדת בבית הספר, ואחרי צהריים הייתי מקבלת קהל, והייתי קוראת בקפה, בקף יד וגרפולוגיה, והייתי אומרת לאנשים את העתידות. אלא שבשנה הזאת התחילו לי כל המיצרות בלי סוף. עברתי 3 תאונות דרכים ב3 חודשים, הבן שלי הגדול ניצל משתי תאונות דרכים קשות, פתוחים מיותרים, כל הכסף שהרווחתי, והיה בזה כסף דווקא טוב, הלך על כל מיני דברים, ודוחות פתאום, ודברים התקלקלו בבית, רופא שינה, כל הכסף שהרווחתי לא היה בו ברכה. והגרוע מכל זה שבעלי חלה בסרטן, והרופאים בישרו לנו בשורות מאוד מאוד קשות ולא טובות. רבנים הסבירו לי שבן אדם עובר מוות קליני, הנשמה עולה למעלה, והיא מתנקה. כביכול שיש משקפיים ומנקים את העדשות ואז רואים יותר ברור. ולכן היה לי את הכוחות האלה, לכן יכולתי לראות את הדברים האלה. בגלל כל האסונות האלה, אני ובעלי חיפשנו מקום שקצת נמצא תשובות ללמה כל כך הרבה צרות נופלות עלינו אחת אחרי השנייה. והלכנו ללמוד במרכז הקבלה בתל אביב. ושם שהיינו מגיעים, היו אומרים לנו תבואו בימי שישי בערב. והיה לי מוזר כי יום שישי בערב אני יודעת שזה שבת ולא נוסעים בשבת, והם אמרו לנו תבואו. בכל זאת לא ידענו לאן לפנות ומה לשאול ואת מי לשאול, והלכנו לשם, אני ובעלי והילדים. באיזשהו יום שבת אחד יושב לידי איזשהו בחור שהיה נראה לי יותר דתי ממי שכל אלה שהיו שם. ואני אומרת לו, תגיד לי, אני יכולה לשאול אותך שאלה? מה זה כל הצרות האלה שנופלות עליי? כל שני וחמישי צרה חדשה. ואז הוא אומר לי, במה את עסקת? ואני אומרת לו שאני ביום מלמדת בבית ספר, ואחרי צהריים אני עוסקת בקריאת עתידות לאנשים. אז הוא אומר לי, תקשיבי, מתי את שואלת אותי את זה? את שואלת אותי היום, יום שבת, שההפטרה של השבת הזאת זה שאול שאלה את שמואל אצל בעלת האוב. את עושה דברים שאסור לעשות, את עושה דברים שהשם לא אוהב את זה. כתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך, ולא לחקור ולא לגלות עתידות. תפסיק עם יד עם מה שאת עושה. והאמת שהייתי כל כך מבוהלת ואמרתי, אין מקריות, לא סתם שאלתי אותו, זה לא סתם השבת הזאת. והייתי כל כך מבוהלת שאמרתי, אני מפסיקה עם זה מיד. אבל עדיין לא חזרתי בתשובה, ועדיין לא הבנתי שהשם מדבר איתי, והשם רוצה את קרבתי. והמשכתי בחיים החילוניים שלי, והשתתפתי בקליפים ופרסומות ובכל מיני תוכניות טלוויזיה ובילויים וכל מה שבעצם החיים מציעים. עד שיום שבת אחד בבית, הטלפון מצלצל, והבית שלי הוא בית גדול, והבן שלי הבכור עומד ליד הטלפון, ואני אומרת לו, דביר, תרים את הטלפון, ואז הוא עונה לי תשובה. אני לא מרים טלפון ביום שבת. אני חשבתי שנפלו עליי השמיים. מה? איך קרה לי כזה דבר? איפה נכשלתי בחינוך? מה, עכשיו הוא חוזר בתשובה? אני ובעלי ממש היינו ירחם השם באבל. ואז אמרתי לו, אוקיי, אתה רוצה להיות דתי? תמשיך להיות אתה דתי, אנחנו חילונים, אנחנו ממשיכים בחיים שלנו כמו שאנחנו רגילים. יש לך חדר, תהיה דתי בחדר שלך. אל תפריע לנו, לא נפריע לך. והייתי משוכנעת ש... יהיה לו קשה והוא יוותר. ואמרתי, אני אקשה עליו את החיים. אבל הבן שלי היה מאוד מעודן בהתנהגות שלו, ובחדר שלו היה יושב ולומד, והיה עושה לעצמו קידוש, היה קונה לעצמו שתי לחמניות וקופסת טונה ובקבוק יין, והיה עושה לעצמו קידוש שבת אחרי שבת. אנחנו יושבים ואוכלים, אחרי זה יושבים ורואים טלוויזיה בסלון, והוא מסתגר בחדר שלו. זה כאב לי, אבל אמרתי, בסוף הוא יישבר. מצד שני, אני רואה שהבן שלי, שהיה כמו ראפר כזה, והיה לו אופני שטח, ולא רוצה ללמוד, ולא רוצה ללכת לצבא, מתמרד טיפוסי, פתאום הילד הזה נהיה ילד שכל פעם אומר לי, שלום אמא, מה שלומך? היה קם לכבודי, וכשאני חוזרת מקניות רץ ומוציא לי את השקיות מהידיים, ומסדר את הכל במקום, ומביא לי מים, ומרים לי את הרגליים ושם לי על כיסא, ואמרתי, מה זה הילד הזה? איך נהיה לי כזה ילד? מאיפה? ואני יודעת מה זה הנוער, וההורים היו באים אליי באספות הורים חסרי אונים ואומרים, מה נעשה עם הילדים? הם לא שומעים לנו, הם חוזרים מאוחר בבוקר, והם שותים, והם לא רוצים ללמוד, וקשה לנו עם הילדים. והבן שלי שהיה לא רחוק מהם, פתאום השתנה לי, פתאום נהיה ילד מנומס, וילד מכבד, וילד שרגוע וטוב לו. ואז אמרתי לו, אוקיי, תגיד לי, מה זה התורה הזאת? איך אתה השתנית? ואז הוא אומר לי, אמא,
כל מה שאת מלמדת במדעים, כל מה שאיינשטיין גילה ותורת הגוונטים וחוק שימור המסה וחוק שימור האנרגיה וכל המדע שקשור לביולוגיה, כל מה שאת מלמדת, הכל כתוב בתורה שלנו הקדושה מלפני אלפי שנים. אמרתי לו, אני לא מאמינה לך, תראה לי. והוא הביא לי גמרא, והוא הראה לי שכדור הארץ הוא עגול ויש כוח משיכה ואת מספר הכוכבים בשמיים, מה שיכולנו לגלות רק אחרי שהומצא הטלסקופ. ואמרתי, רגע, מה, אז מה, כל החיים שלי בעצם אני חיה באיזשהו שקר? אז יש משהו, יש פה בורא לעולם, יש פה משהו שהוא מנהל ומסדר את העולם, והכל יצירת מופת מופלאה, והכל מאורגן ומסודר. ומי אני ומה אני? והתחלתי לשאול שאלות. אז אני יהודיה, אז מה זה יהודי? אז אני ישראלית, אז מה זה ישראל? ולאט לאט התחלתי לשמוע שיעורים. היום בלחיצת כפתור אתה כותב בגוגל מה זה להיות יהודי, ועשרות אלפים של אתרים נפתחים לך. תאמור, הוא כי טוב כתוב בתורה שלנו. ובאמת התאהבתי, התאהבתי בתורה שלנו, התאהבתי במסורת שלנו. ואז החלטתי לאט לאט לשבת עם הבן שלי ולשמוע יותר ולראות יותר, ואז יצא שאני והבן שלי התחלנו לשמור שבת. הבעל שלי היה ממש רחוק, הבעל שלי אמר, טוב, אז אתם תהיו דתיים ואנחנו נהיה חילוניים. וכל ערב שבת הייתי מבשלת מעדנים לשבת, עורכת את השולחן נפלא ביותר, מתלבשת בצורה שכמו שאני הולכת לאיזושהי חתונה מפוארת. ובעלי היה יושב ואוכל איתנו כמעט שנה שלמה, אחרי הארוחה היה מתלבש ויוצא לבלות עם החבר'ה שלנו, עם החברים החילונים שהיו לנו. כמעט כל שבת, ואני והבן שלי נשארים בבית, אמרתי, אני לא אדבר עם בעלי, אני לא אדבר עם בשר ודם, אני אדבר רק עם הבורא, עם אבא שבשמיים. וליד נרות שבת הייתי בוכה, הייתי בוכה לפני הקדוש ברוך, והייתי אומרת, ריבונו של עולם, אני לא רוצה להתגרש מבעלי, אני אוהבת את בעלי. בבקשה, תוציא לי את המילים מהפה, אתה תוציא לי את המילים, שיהיה לי דיבורים מתוקים שיכנסו לו ללב וימיסו לו את הקליפות ואת ההתנגדויות, שאני אצליח להראות לו את היופי של השבת, את היופי של התורה. וכך כל שבת לאט לאט בעלי יותר ויותר נשאר איתנו ויותר ויותר שומע, והיום ברוך השם אני יכולה להגיד שהוא הולך לבית הכנסת ושלוש תפילות ביום ומניח תפילין, ופשוט רק לדבר עם הקדוש ברוך הוא, רק לבקש, והכל אפשרי. עדיין אני ממשיכה להתחזק, ואז לקראת יום הולדת 50 שלי החלטתי להעניק לעצמי מתנה, כיסוי ראש. הגעתי לבית הספר, בנים ובנות בית ספר חילוני הרימו גבה ואמרו, מה קרה? המחנכת שלנו השתגעה, המנהל, המורים, מה זה? מה זה הדבר הזה? אמרתי, אני רוצה שאם אני אעמוד ברחוב ויהיו לידי אישה אמריקאית, אישה צרפתיה, אישה גרמניה, אישה אנגליה ואני, וישאלו מי פה יהודיה, ישר יצביעו עליי. אני רוצה לשים עליי את המדים של הקדוש ברוך הוא, שאני חיילת שלו, שאני רוצה שכל העולם, קבל עם ועולם, ידעו שאני יהודיה בת ישראל. והייתה בי גאווה והיה בי כזה עושר, וחלק אמרו, אוקיי, זה עושה לך טוב, יאללה, שיהיה בסדר. אבל בעלי התנגד, בעלי היה מושך לי את זה מהראש ואומר, אני לא רוצה לראות את הסמרטוט הזה על הראש שלך, תעיפי את הסמרטוט הזה מהראש שלך, כשאת בבית אל תשימי את זה. ובכל זאת אמרתי, אני לא אוותר, אני לא אוותר, אני רוצה לשים את הכתר הזה על הראש שלי, שכולם ידעו שאני יהודיה. כמה ימים אחרי זה התחילו להופיע לי פצעים על הקרקפת, פצעים שאני יודעת כמורה לביולוגיה שיום, יומיים, שלושה פצעים מתחילים להחלים ולעבור, אבל הפצעים שלי התחילו להעמיק ולגדול. וכמעט שנה שלמה אני מסתובבת עם פצעים מתחת לכיסוי ראש, מרופא לרופא, ואף רופא לא יודע להגיד לי מה יש לי. הפצעים האלה היו עמוקים, עם מוגלה, הכיסוי ראש היה נדבק לי, וכל פעם שהייתי מוציאה היה נתלש לי שיער ונתלש לי אור, והיה לזה ריח נוראי, ריח של ריקבון, ריח של מוגלה, אבל לא ויתרתי. השארתי את זה יפה ויצאתי לעבודה בבית הספר, ואף אחד לא ידע מה יש לי. אני אמרתי לשם, אני יודעת שאתה מנסה אותי, אני יודעת שאתה בודק אותי, אני לא יוריד את זה מהראש. זה הכתר שלי, זה הסימן שלי שאני הבת שלך. כמעט שנה שלמה אני מסתובבת עם זה על הראש. בתום שנה, בערך שנה אחרי,
אבי נפטר תוך תקופה של כמה חודשים ממחלת הסרטן, זה היה די פתאומי. ובמהלך השיבה, שאני בצער גדול, פרצה אצלי מחלה שהיא מחלה נדירה מאוד, מחלה שנקראת פמפיגוס וולגריס, מחלה ש95% היא קטלנית. אחד הסימנים של המחלה זה באמת הפצעים שהיו בראש במשך שנה שלמה, ובזמן שפרצה המחלה בשבעה, אז כל הגוף שלי התכסה פצעים, הייתי מצורעת. והפצעים היו שרופים ונוראים ועמוקים, אבל באותו זמן התחלתי להתחזק עוד יותר בתשובה, התחלתי להגיד תפילת 18, התחלתי להגיד ברכות השחר, ואמרתי, כתוב בתורה הקדושה שהקדוש ברוך הוא רופא יכול בשר ומפליא לעשות, אז הוא ירפא אותי. אבל המצב שלי הלך והידרדר. כמעט 3 חודשים הייתי בבית שבעצם המחלה... היא מחלה אוטואימונית, הגוף פשוט משמיד את עצמו לאט לאט, אבל הייתי חדורת אמונה ופשוט אמרתי, השם ירפא אותי. אבל היום אני בדיעבד יודעת שאסור, שצריך לעשות השתדלות, וגם פה הייתה לי השגחה של חברה שהייתה בשיפוצים וראתה אותי במצב הזה שאני הולכת ומדרדרת. ירדתי 10 קילו ב3 חודשים, כי לא יכולתי לאכול, היו לי פצעים בתוך הפה, לא יכולתי לשתות, לא יכולתי לדבר כבר, לא יכולתי לנשום, כי האף היה מלא פצעים. ובאמצע השיפוצים שלה, היא אומרת שהיד שלה נשלחה וכאילו מעליה, והוציאה איזה ספרון דקיק שכתוב על הספר הזה, המאמין לעומת המשתדל. היא הביאה לי את הספר הזה ואמרה לי, את פשוט צריכה לראות שכל האבות וכל האימהות שלנו תמיד עשו השתדלות, אי אפשר רק לחיות על הנס. ואיך שקראתי את זה, אמרתי, אז אני בעצם צריכה להתפנות לבית חולים. הגעתי לבית חולים, הרופאים נחרדו ואמרו שאם הייתי עוד יום, יומיים, לא הייתי מצליחה לשרוד ולהחזיק מעמד. השפזו אותי, נתנו לי כמות עצומה של סטרואידים, 80 מיליגרם פרדניזון, שזה לא עזר בכלל. ואז היו צריכים לעבור לשיטת טיפול אחרת, שזו תרופה ביולוגית, שהתרופה הזאת היא מאוד יקרה. אז עלותה הייתה כ160,000 שקל, שלא היה לנו את הכסף הזה, והיא לא בסל התרופות, וצריך אישורים מיוחדים. ולא אישרו לנו את זה, והרופאים אמרו שאם לא מאשרים את זה, אז הם לא יודעים איך לעזור לי כל כך. ושוב, אני במצב גרוע ביותר, שלא יכולה כבר לסבול את הכאבים של, של הפצעים הפתוחים. הייתי בוכה לשם, כל הזמן בוכה ומתלוננת שכואב לי ואני בייסורים ואני גם לא יכולה לדבר, לא יכולתי לדבר. התפללנו לשם, והתלמידים שלי שהיו חילונים, אמרו להם שהמורה שלהם גוססת בבית חולים, והם לקחו על עצמם להניח תפילין, ילדים חילוניים, שמו על עצמם כיפה, הבנים, התחילו לשמור שבת, הבנות קראו תהילים, באו אליי לבית חולים, משלחות של תלמידים שלי, וקרה נס, אישרו לי את התרופה, המצב שלי לאט לאט התחיל להשתפר. ואני בוכה ובוכה, והאחי שחזר בתשובה יום אחד בא לבקר אותי בבית חולים, והוא מביא לי ספר של הרב שלום הרוש, שערב בתודה. ואני פותחת את הספר, במשפט הראשון שהעיניים שלי רואות, השם שונא בכיינים. אמרתי, וואו, ואני כל הזמן בוכה לשם ומתלוננת שכואב לי ושורף לי ואני סובלת ומתייסרת. אז מה, השם שונא אותי? אוי ובוי לי. ואז אני אומרת, רגע, אז מה לעשות? ואני פותחת וכתוב, להודות להשם, לשיר להשם. ואז אמרתי, אז השם, אתה רוצה שאני אודה לך, אז אני אתחיל להודות לך. והייתי עומדת בחלון עם ידיים למעלה, לכיוון השמיים, והייתי בלב, שרה מזמורי תהילים לשם, והעיניים דומעות וירדות מאוד, כי לא יכולתי לדבר. בתוך כל זה התחלתי להודות לשם, ולשיר לשם, ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אני אדבק בך, ורק אתה תציל אותי, ורק אתה יודע מה טוב לי, וכנראה שזה טוב לי. ולאט לאט התחלתי להרגיש טוב ואמרתי, השם, אני עושה איתך הסכם, אתה תרפא אותי ואני אפרסם את הנס שתעשה לי. ואכן, הרגשתי טוב, יצאתי מבית חולים. החברה של הבת שלי ארגנה לי סעודת הודיה, אספנו נשים וסיפרתי על כל מה שעברתי, כולל המוות קליני. ותקופה מסוימת התחלתי לעשות הפרשות חלב ואז לאט לאט הפסקתי כי בעלי אמר שהוא מתנגד לזה שאני אצא בערבי מהבית והמחלה חזרה. המחלה חזרה עם כל הסיפור של הפצעים ושל הירידה במשקל ושל הכאבים ומשהו נורא.
ואז אמרתי שוב, עוד פעם אני צריכה לעבור את הטיפולים הרפואיים ואת התרופה היקרה, ושוב אין אישור, ושוב לקחנו עורך דין שיוציא אישור מיוחד לתרופה הזאת. ושוב אמרתי, השם, נעשה הסכם, אני אעשה תשובה, אני מצטערת, אני אפרסם את הנס, תרפא אותי, והשם ריפא אותי. ועוד פעם עשיתי קצת הפרשות חלב וקצת הלכתי ויצאתי מהבית, וזה לא מצחן בעיני בעלי, והוא אמר לי, לא, אני רוצה שתשבי איתי פה בבית, נשב נראה טלוויזיה בערבים כמו שאנחנו רגילים כל החיים. ואז אמרתי, בסדר, אז נשב בבית. ואז המחלה חזרה שוב ושוב את כל הסיפור, ואני בוכה לשם, השם תרפא אותי, ואני אספר את הנס. וככה בפעם השלישית, כשבפעם השלישית חזרה המחלה, שאני כבר במצב מתקדם של המחלה, זה היה לקראת חנוכה, והייתי צריכה לקבל אישור לתרופה שוב, וקבעו לי תור אחרי חנוכה, ואמרתי, אחרי חנוכה אני כבר לא יהיה מי לדבר, כי המצב הזה הוא מדרדר מהר מאוד, הגוף תוקף את עצמו. ואמרתי, השם, תעזור לי שוב, בבקשה. במהלך הזמן הזה, התקופה הזאת שאני מחכה לאישור של התרופה, אמא שלי ביקשה שאני אבוא איתה לאיזשהו רב גדול, שנקבל ברכה לאחי, כי הוא אז היה רווק, והיא רצתה שהוא יתחתן. וכשבאנו אליו, אז על השולחן שלו היה ספר ישן, ישן. ואמרתי לו, מה זה הספר הזה? אז הוא אומר לי, זה ספר מאוד קדוש, שאת יכולה לשאול שאלה את הקדוש ברוך הוא והוא עונה לך. הוא אומר, תשאלי את השאלה בלב, תפתחי את הספר, תשימי את היד איפה שיוצא לך, ואני אתן לך לקרוא את התשובה. ואני שואלת כזאת שאלה, ריבונו של עולם, הבטחתי לך כבר כמה פעמים שאתה תרפא אותי ואני אפרסם את הנס, אבל אני יודעת שבעלי מתנגד, אני יודעת שבעיניך שלום בית הוא דבר גדול, ואני יודעת שאתה מוכן שימחק השם בשביל השלום. ואני שואלת עכשיו, האם אני צריכה להמשיך לצאת ולעשות הפרשות חלב ולפרסם את הסיפור שלי כשבעצם שלום הבית שלי בסכנה? זאת הייתה השאלה שלי, ואף אחד לא יודע את השאלה הזאת, גם הרב. והרב אומר לי, עכשיו תפתחי ותשימי את היד על מקום אחר. בכלל במקום אחר בספר, שמתי את היד והוא פותח במקום אחר ואומר לי, זאת התשובה, תקראי. והתשובה הייתה ככה, הנך שפל רוח בהתנהגותך, ראה הזהרתיך, ואתה קום לך, שבח את השם אלוקיך. זאת הייתה סתירת לחי, זאת הייתה מכה לתוך הבטן. השם ענה לי במפורש, תיזהרי לך, את משחקת באש, את מבטיחה ואת לא מקיימת את ההבטחות שלך. את חייבת ללכת ולפרסם את הסיפור, את הנס שעשיתי לך. ואכן אני כאן היום, אחים ואחיות אהובים ויקרים שלי, שאני באה לספר לכם שהשם אוהב אתכם, אוהב כל אחד ואחד מכם ומחכה לכם. וכל כך רוצה שתחזרו אליו, כל כך אוהב אתכם. וכל כך התרחקנו מהגלות הנוראה הארוכה הזאת. אני מתחננת לפניכם, כל הסבל הזה שעברתי וכל האיסורים האלה, שלא יהיו לשווא, שבאמת הסיפור הזה יגיע אליכם, ללב שלכם, ותדעו שהשם מחכה לכם, ולא משנה איפה אתם נמצאים, הוא מחכה לכם בזרועות פתוחות, והוא אוהב אתכם, כל כך אוהב אתכם, אתם הבנים שלו. בבקשה, תקשיבו לסיפור הזה, תקשיבו, זה לא סתם סיפור, זה אמת אמיתית, זה חיים שלמים שלי. והיום אני יכולה להגיד לכם שאני עוברת מבית לבית ומספר את הסיפור שלי ללא שום תשלום, רק כדי לקדש את שמו של השם יתברך, רק כדי להאדיר את שמו, כי הוא כל כך טוב. אנא, בבקשה, תשמעו את הסיפור הזה ותפיצו אותו לאחרים, ותראו שהשם אוהב אתכם ומחכה לכם. קיבלתי מסרים ותפקיד להעביר לכם, שהמסרים הם כאלה, חיים ומוות ביד הלשון. אני שילמתי מחיר גדול וכואב לשמור על הפה והלשון. הפה של היהודי הוא פה קדוש, הוא יכול לברוא עולם ולהרוס עולם, והשם שונא שמתלוננים. להודות לשם, כי הכל מאיתו, הכל מידיים של אבא אוהב. ולהודות לשם, זה ממתק את הדינים ומבטל את הגזרות. והדבר הבא זה שכל מקום שהייתי הולכת חשוף ובפריצות, הופיע לי פצע עמוק ומכוער. כל הגוף שלי מכוסה פצעים וצלקות נוראיות לכל ימי חיי. אני הייתי מצורעת, אני שילמתי בגופי. אם הלכתי עם לק אדום, הציפורניים שלי נפרדו מהמקום, היו ירוקות, הן היו צהובות, הן התקלפו לי. גם בידיים וגם ברגליים, לא היו לי ציפורניים. זה איסורים נוראיים.
אם אני הלכתי עם אודם אדום, לא היה לי אור על השפתיים, השפתיים שלי היו נדבקות. כל מקום שהייתי חשופה נשארה לי צלקת נוראה, ואישה מכובדת צריכה להיות צנועה ולחסות את הגוף שלה, כל כבודה בת מלך פנימה. אלה הם המסרים שקיבלתי להעביר. תנסו, תנסו ותראו, אתם לא תתחרטו. ועם ישראל הוא עם קדוש, להיות באהבה אחד אל השני, לדון כל אחד לקו זכות, ונקרב את המשיח במהרה, שיהיה לנו גואל ויהיה לנו בית מקדש, ונזכה לגאולה במהרה בימינו, אמן ואמן. נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא שיבה